את בטח מכירה את זה, שאת מתחילה דיאטה ואת בשיא המוטיבציה ואת מצליחה לשמור כמה ימים, ואז מגיעה הנפילה הראשונה. ובנפילה הראשונה את מאבדת את זה לגמרי. את אומרת, אם נפלתי עכשיו, אני מאפשרת לעצמי ליפול עד יום ראשון הבא. וככה את נכנסת ללופ של אפ ודאון ואפ ודאון ופינפונג מאוד מאוד גדול. למה? כי את מתרגשת מהנפילות שלך. במקום להבין שאת בן אדם ומותר לך ליפול וזה טבעי ליפול, את פשוט באה ואומרת לעצמך, אם נפלתי אז אני נופלת עד הסוף. אבל תביני, מחתיכת עוגה לא יקרה שום דבר לגוף שלך. אבל אם תאכלי את כל העוגה ותאכלי את כל החטיפים ואת כל מה שיש לך בבית, אז ברור שיקרה, ברור שתעלי ותרדי, תעלי ותרדי. אני מזמינה אותך להפסיק להתרגש מהנפילות שלך ולקבל אותן, לקבל שזה חלק מהדרך וכל החוכמה היא, זה לא ליפול, אלא לקום כמה שיותר מהר מכל נפילה. איתנו מזל כהן, מומחית להרזיה, חיתוך ובריאות טבעית. מדריכת הכושר, מזל כהן. לשם כך הזמנו את מזל היקרה, מנטורית ויועצת לבריאות טבעית. מה שלומך? בסדר, מה קורה?